שלום עידן. מה העניינים? בסדר, מה שלומך? ברוך השם. תקשיב, נכנסתי לאולפן, והדבר הראשון שראיתי חוץ מהגוף החטוף שתכף נדבר עליו, זה התמונה הזאת. כן. איך, איך, איך בן אדם יכול לעמוד ככה על הבמה, להיות כל כך נינוח, כל כך רגוע, שמכוונים אליו 9 סמארטפונים? האמת שאני זוכר ממש את היום שזה צולם, זה צולם בלייב פארק בראשון. להגיד לך את האמת, אני חושב שהדמות שאתה פוגש פה והדמות שהיא על הבמה, זה דמויות שונות. במה אתה שונה? אנחנו רגילים היום קצת להופעות שהן, אתה יודע, הכל מתוכנת, הכל יודעים, יש פרומטר, אומרים לאומנים מה להגיד, ואני לא כל כך מאמין בזה. אני חושב שדווקא יש משהו בבלתי אמצעיות, הקהל מגיע בסוף בשביל זה להופעה. אתה אוהב את האינטימיות עם הקהל. אוהב את האינטימיות ואוהב גם שזה לא, שיכול להיות רגעים מביכים, וזה בסדר. תן לי רגע אחד שהוא היה מביך או משהו שלא צפית אותו על הבמה. תשמע, הרבה פעמים אני גם נותן לאנשים לשיר. אז יש פעמים שאתה נופל על זמרים מדהימים, ויש פעמים שאתה נופל חזק מאוד. פעם אמרו לי לנצח את הקהל. והרבה שנים עבדתי בלהפסיק את המחשבה הזאת. למה? שזה לא קרב וזה לא משחק כדורגל. אתה לא צריך לנצח את הקהל, הם באו כבר בשבילך. אתה רק צריך לא לפגוע בדבר היפה הזה, שבאים לחבק אותך ואתה צריך לא לבעוט אותם. והקהל שלך מחבק אותך, תפור חמסה שום בצל בלי עין רעה, אתם בהפקה שלך מדווחים על שתי הופעות סולדאוט בקיסריה, שכל הכרטיסים נמכרו. איך אתה מסביר את החיבור הזה? כי אתה עובד בשקט, זה לא שאתה עכשיו מגה סטאר שכל היום שומע לך במדור הרכילות. כמו שאמרת, אני חושב שזה באמת העבודה שהיא לאורך זמן. תשמע, אני כבר 9 שנים חושב שכל חודשיים, 3-4 יוצא שיר לרדיו. אני חושב שהעבודה השקטה והחיבור של הקהל דרך המילים הוא משהו הרבה הרבה יותר חזק מלייקים באינסטגרם, זה יותר חזק מעוקבים, זה יותר חזק מצפיות, זה יותר חזק מהכל, כי בסוף בן אדם ששינית לו משהו בפסקול חיים, בהבנה שלו, סיטואציה בחיים שהוא שמע שיר שלך, אז אני חושב שזה משפיע לאורך זמן. תספר לי סיפור אחד, כי לא סתם אמרת שאתה בפסקול משנה חיים של מישהו, משנה הסתכלות או נקודת מבט, תספר לי על אחד כזה. לצערי, לפני חודש נפטרה מישהי שאני נורא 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 אהבתי. קוראים לה יפית, היא הייתה חולה במחלה. מסרטן, צריך להגיד. כן, מסרטן. בשנתיים האחרונות ככה הגיעה לכל הופעה, ואני חלק מהזמן נשאר אותו ממקום אחר בכלל. יותר שמח, אפשר גם להגיד. והיא התחברה לשיר הזה מהמחשבה על הילדים ברגע שהיא כבר לא תהיה. אני חושב שהרגע הזה הוא היה מאוד מאוד חזק מבחינתי גם להבין את השיר הזה ומה הוא עושה לאנשים בלי המחיאות כפיים. אתה לא מרבה להתראיין. למה? רוב המראיינים שאני בא ומתראיין אצלם לא באמת יודעים את הדרך שעברתי. זה גם לא באמת מעניין אותם. בסוף תמיד נתפסים שאני משחק בפאודה, יודעים שיצא להיט כזה וכזה. לא התכוונו לשאול אותך בכלל על פאודה. בכלל. אני חושב שאתה יכול להבין את זה, זה כמו שאתה הגעת לפה למערכת. אז כמובן שבאת לפה ועשית רעיון עבודה, יש ישר תהיגו אותך בצורה מסוימת. כל בן אדם עושים את זה ככה, לאומנים עושים את זה יותר. מה אתה עושה בבוקר? אז אני קם די מוקדם. מה זה מוקדם? סביבות 7-7.5. גם אחרי הופעות? לא, אחרי הופעות אני נותן לעצמי לישון קצת יותר. יש לי שני כלבים די גדולים, לוקח אותם לאיזה טיול של שעה בשדה. חוזר הביתה ויש איזו רוטינה של כמו שבן אדם מאמן את הגוף שלו, אני מאמן, מתאמן על פסנתר ועל גיטרה, בוזוקי, תלוי ביום ובסיטואציה. ואני משתדל כל יום לכתוב משהו, אם זה מנגינה או מילים, או לייצר איזשהו משהו. כמה מזה הופכים לשירים מהכתיבה הזאת? זו נקודה חשובה. לדעתי מאזור המאה יוצא אחד או שניים שהם בסוף שומעים אותם ברדיו. אני חושב שיצא לך לכתוב בחודש כמעט 30-40 שירים. מי קורא ראשון? מרים? חבר טוב, לא מרים. וואו, סיבכתי אותך. לא, ממש לא, היא יודעת גם שדווקא מולה יש בי איזה מרים נגיד זו אשתך. כן, מרים זו אשתי. דווקא מולה יש לי איזה מקום שאני עוד שומר לה את הדברים הכי טובים. וואו. שאני יודע שהם יעבדו טוב. תגיד, אמרת שאתה שומר למרים, אשתך, את הדברים הכי טובים. אז זה אומר שאתה יודע מה הולך להיות להיט למעשה. זה בסוף הדברים שאני הכי שלם איתם, ושגם כל משפט שאני שר, אני יודע שלא התפשרתי. קח אותי לחלק מהזמן, בעקבות מה הוא נכתב. תשמע, הוא נכתב בצורה די מוזרה, בגלל שהוא נכתב לזמרת, נכתב לריטה. יום אחד ריטה התקשרה אליי וביקשה כן, ככה זה עובד, ריטה מתקשרת אליך. אני, אתה יודע, הצופים, זה הדברים שהם הכי אוהבים לדעת. כן. איך זה קורה? אוקיי, אז ריטה מתקשרת אליך, היא אומרת לך, היי, זאת ריטה, כאילו? כן. אוקיי. אומרת לי, זאת ריטה, יצא לנו לדבר קצת לפני, ואמרה לי שהיא נורא רוצה שאני אכתוב לה משהו. וככה התחילה בינינו איזו שיחה הכי בנאלית. שאלתי כל מיני שאלות, עד רמת איזה צבע היא הכי אוהבת. ובסוף זה גם באמת נכנס לשיר, בגווני סגול ירוק. כמו שידוך.
כן, יש בזה, זה משהו שאתה צריך לדעת מי הבן אדם כדי לייצר לו את הדבר הזה. וזהו, שעה אחרי זה, זה היה כבר. לפעמים זה גם קורה לי בלילות, לחשוב על כל מה שרציתי להיות. מה זה? בעקבות מה זה בא בשיחה עם ריטה, אין כבר? אני חושב שבסוף אני מחבר גם את החוויה של ריטה וגם את שלי, אני חושב ש... אז אתה כן נגר. אני נגר, נגר של מילים זה לא רע להיות, נראה לי. תמיד יש לך רגעים קטנים שאתה שואל את עצמך, זה מה שרציתי. אני פה כאילו, אני באמת פה, שאני עכשיו משחק איזה תפקיד של, של משהו שראיתי. זה מה שרצית? אני חושב שזה מה שרציתי, אבל לקח לי המון המון זמן להיות, אמרתי לך, בדיוק. נראה לי שצא לך להבין את זה מהכמה דקות שאנחנו מדברים. אני יחסית ביישן. ולקח לי הרבה זמן לתת לחלק הזה בחיים שלי להיפתח. ולהיות, אמרתי לך, מי שאני על במה, שזה דמות קצת אחרת, שהיא מוכנה לפתוח את הלב, אם זה בטקסטים, ואם זה איך שאני נותן את עצמי לקהל, ואני עדיין שומר לעצמי בבית את השקט והפרטיות. אי אפשר לעשות איתך רעיון בלי באמת להזכיר את כוכב נולד. כשהיית שם, אני לוקח אותך כמה שנים אחורה לפני כמה זמן זה היה? 9 שנים אחורה. אתה מאמין שאתה, על פי הדיווח של ההפקה שלך, מוכר שתי הופעות בקיסריה? למה אתה צוחק? לא, כי זה ברור שלא האמנתי בזה. זה. אני חושב שלא האמנתי שאני גם אשאר זמר. אתה יודע, עשיתי את זה, היה מבחינתי טיול אחרי צבא קצת. זה היה קייטנה, באתי ממקום מאוד אחר. הבנתי שאני אוהב לכתוב והבנתי שאני אוהב להתעסק במילים, עוד לא חשבתי שזה יוביל את עצמו לבמה. אתה זה... לא מתחרט על זה, אבל נכון? מתחרט? ממש לא. אני חושב שזה... אחת מהחוויות היותר מדהימות שיצא לי לחוות. אבל אני כן חושב שזה זה בסדר להגיד שזה לא מה שציפיתי שיקראתי. כאילו, אני זוכר מלא אנשים שאומרים, מוזיקה זה אוויר לנשימה מבחינתי, ולא הייתי יכול לחיות בלי זה. אני לא באתי משם. אני באתי ממקום נורא אחר, והמוזיקה קרתה לי. נקלעת וזה... לסיטואציה. נקלעתי לסיטואציה, כן. וזה, אני אומר, זה בסדר גמור להגיד את זה, זה לא... ראיתי שבתחילת הרעיון כל הזמן הורדת את העיניים, עכשיו אני מנסה לחדור לך לתוך העיניים ואני שואל אותך, אם אני אתן לך אפשרות, עידן, להמשיך להיות יוצר כל החיים בלי לעלות על במה. נכון? יש מצב שהיית מוותר על העלייה לבמה? היום כבר יותר קשה לי, אבל אם היית שואל... לוותר, קשה לך לוותר. יותר קשה לוותר, אבל אם היית שואל לפני שנתיים, יש סיכוי, לפני שנתיים, שלוש, יש סיכוי טוב שהייתי אומר לך כן. כלומר, עלתה בך מחשבה לפרוש מהופעות. כן, הרבה פעמים. למה? לרדת מהופעה כמו קיסריה, זה משהו שהוא קשה מנטלית. לא יודע להסביר, הוא מדהים בצורה מסוימת, ויש אנרגיה מטורפת במהלך ההופעה, ושעה אחרי זה, זה ריק שהוא מאוד מאוד רציני. לא ידעתי למה אני נכנס. אף פעם לא הייתי שחקן, או לא הופעתי על במות. אתה יודע, זה מה שקרה לי בגיל די מאוחר. היום אני לומד מאוד ליהנות מזה, היום מאוד מאוד כיף לי. כאילו, אמרתי לך, עוד פעם אני... תסגיר אותך, אבל אתה תבוא להופעה, אתה לא תאמין בכלל מה שאני אמרתי לך. אז תגיד, אז איך הגעת לפאודה? אתה אומר, אני לא שחקן, אני בקושי רציתי להופיע. מה הקשר? כאילו, חוץ מהלוק הצבאי, ואז שיש לך שאתה לוחם, ואת הכאב של לוחמים וזה, בבא. אבל מי פה עוד לשחק בפאודה? מה הקשר? בפאודה הייתי בהופעה, איזו הופעה לכפר איזון. איזשהו מקום שמטפל בחיילים. והנחה את האירוע ליאור אז. וככה היה בינינו איזושהי היכרות, הרגיש לשנינו שכאילו חברים כבר הרבה הרבה זמן. כמו פה, כמו פה. כמו פה, כן. זה שאתה באר שבעי זה... אני סתם הרמתי לעצמי. זה שאתה באר שבעי זה עוזר לסיטואציה. וזהו, וליאור גם ירושלמי, אז ככה היה חיבור מאוד קל. וכמה חודשים אחרי זה הוא סימס לי, יש לי איזה תפקיד בפאוד, אתה רוצה לבוא לנסות? שאלתי אם אתה יודע לשחק, ואמרתי לו שלא. הוא התעקש איתי, אמר, תבוא לאודישן, מה יש לך להפסיד? ובאמת לא היה לי מה להפסיד, באתי. ואחרי כמה אודישנים הודיעו לי ש... שאני הולך לשחק בפאודה. נראה לי עד עכשיו אתה לא מאמין שאתה לשחק בפאודה לפי עכשיו. תשמע, דווקא המקום הזה של המשחק הוא מקום הרבה יותר... יש בו משהו יותר מבוקר. אתה הולך כבר, אתה לומד את הסיטואציות לפני, אתה לומד את הטקסטים, אתה... גם לא חושף שום דבר מעצמך, שאתה לא אוהב לחשוף מעצמך. דווקא אני חושב ששחקנים הרבה חושפים מעצמם, אבל אף אחד לא חושב שזה אתה. זה הרבה יותר פשוט. וברגע שאתה באמת יכול לשחק דמות, אתה יכול גם לשים הרבה מהחרה של החיים האישיים שלך בתוך הדמות הזאת ולשחק מתוכה. וגם איזה זה... חרה?
איזה חרה יש לי דן מגי, שאתה צריך לשים את זה בפאודה. אתם כאלה, באמת, זה תמיד הורג אותי. כל רעיון שאני מגיע, כאילו, כולם חושבים שזה זה משהו שהכל ורוד. אתה יודע, חיים את אותם חיים כמו של כולם. זה כמו שאני שואל אותך איזה חרה יש לך בחיים. זה יכול להיות בדברים הכי קטנים בזוגיות שלך, וזה יכול ללכת עד לבוקר מנחוס שיהיה לך. בסוף אנחנו חיים את אותם חיים, הניסיון לצייר את זה. עוד פעם, הרבה באשמת אומנים היום, הרבה באשמת כל התופעה, הצלביות הזאת, של הכל ורוד, אז אתם חושבים שאלה חיינו, אבל החיים שלנו די רגילים ויומיומיים כמו של כל אחד אחר. בגלל זה, עידן, אתה מתרחק מעולם הזוהר כל הזמן, לא רואים אותך בהשקות, אתה אשתך, אתם כמה זמן ביחד? כבר 10 שנים? כן. לא ראו אותה, אני חושב, אולי רק בחתונה ראו אותה פעם ראשונה לדעתי. כן. בגלל זה אתם ככה שומרים על צנעת הפרט, על הקנאים לפרט? אנחנו שנינו לא אוהבים את זה כל כך, היא במיוחד. אנחנו פשוט לא מאמינים בלחשוף כל דבר שאנחנו עושים. זה לא, וזה לא אומר שזה, כי אנחנו צנועים, אני שונא. אבל זה חלק מהמשחק. זה משפט גרוע, ממש. למה? משפט נורא. אני שומע איזושהי ביקורת על מי שכן עושה את זה. תשמע, הביקורת שלי היא גם באה בשירים. אמרתי לך עוד פעם, אם כאילו אתה נכנס לשם, אז אתה כן יכול לשמוע את זה. אם זה בעכשיו כולם רוקדים, או בכל מיני שירים. קשה לך עם תופעת הסלב שמוכרים כל דבר שהם עושים בשביל לייקים? קשה לי עם זה. לצד זה, אני לא אגיד שאני לא שופט את זה, כי אני משתדל לא לשפוט את זה. לצערי, אני בן אדם חלש ואני שופט סיטואציות מסוימת, באמת. ואני משתדל לא להסתכל על זה כמשחק, אלא כחולשה דווקא של בן אדם. זה שהוא כל היום צריך להראות כמה הוא מוצלח וטוב, זה דווקא לא כמו כל בן אדם, אתה יודע, שאתה תפגוש שהוא אומר לך, אני ככה וככה וככה וככה, אז תדע שזה נובע ממקום חסר ביטחון. תדע שהוא לא ככה. בדיוק, זה נובע ממקום חסר ביטחון. עכשיו, לכולנו יש נקודות חסרות ביטחון, אני פשוט לא מאמין בלנהל את זה, לנהל את זה מול הקהל. תגיד, התבטאת לא פעם על פוליטיקה, וגם ניכר שאתה בצד הימני של המפה. עד כמה זה פגע בך? מה זה עשה לקריירה שלך התבטאות כזאת? אני חייב להודות ש... אם זה פגע. כן, אני חייב להודות שמלבד במקומות שממש קיצוניים, שמדי פעם אמרו לי איזה הערה, אני חייב להודות שזה לא פגע. בכלל אני חושב שאתה מתבטא בנושאים מסוימים, ולאו דווקא תופס איזשהו צד עיוור. אז אני חושב שהקהל גם סוגל להכיל את זה ולקבל את זה. גם אם הוא לא מסכים איתך. שאל את אורנה בנאי, שאל את ענת וקסמן, לא בטוח שאתה... תשמע, גם באמירות מסוימות, אתה יודע, שנאמרות על ידן, יש לפעמים אמירות קשות, זה בסדר כאילו גם לתת איזה ביקורת. בסוף בחרנו בחיים ציבוריים, ואני מאמין שאומנים צריכים להגיד את דעתם. מה התחושה שלך לפני הבחירות עכשיו? אני חייב להודות שאין לי מושג. אני הצבעתי לכחלון בבחירות האחרונות, ועכשיו אני קצת, לא יודע, אני מחפש באמת באזורים החברתיים, להצביע מישהו באזורים החברתיים, מתלבט. והאווירה במדינה לפני הבחירות? אני חייב להודות שעכשיו יותר רגוע מהנגלה הראשונה. אני שמח על זה. מגעיל אותי, אווירה קשה. בעס. אני שם אותך, עידן עמדי, הבחור הצנוע, הביישן, נותן לך על תפקיד, כס ראש הממשלה. לא, לא. דבר אחד, מה אתה משנה? אני יכול להגיד לך מה מפריע לי. מפריע לי עניין הזה של הפילוג. תגיד לי שאפשר חוקק חוק נגד זה? אני לא חושב שאפשר חוקק נגד זה. מפריע לי שהדר גולדין ואורון שאול ואבר מנגיסטו עדיין נמצאים בשליחה. אז מפריע לי, באמת מפריע לי, מציק לי. אתה חושב שאפשר חוקק חוק? אני לא יודע, אני אפילו לא יודע את כל הנתונים. אני רק יודע שהדברים האלה מציקים לי. אני יודע שבתור אומן אני כן צריך להיות בנקודות האלה, אם ללכת ולהתנדב למען המשפחות האלה, ואם להעלות את זה למודעות. כמו שכל אחד מעלה למודעות, אחד מעלה שמפו, אחד מעלה את זה. באמת. להגיד לך אם אני יכול לשנות את זה? לא, תשמע, אין לי את הספקטרום שיש לראש ממשלה, אני לא יודע את הדברים הנסתרים, ובסוף זה גם יהיה מאוד... חוצפה מצידי. אני חושב שבאוזניה סיכמו לי את הרעיון הזה הכי טוב שאפשר. אתה יודע מה אמרו לי? מה? תראה איך הוא מוריד מבט. ואם עכשיו אני אגיד דבר רע, מה אתה כאילו נבוך, כאילו איך להגיד משהו טוב? לא, לא. אמרו לי, הוא מהמם. אז עידן עמדי, אחלה. תודה רבה לך. תודה. תודה רבה.